חקירה סמויה שהתנהלה במשטרה בשבועות האחרונים הובילה לחשיפת כנופיה שפעלה לגניבה של עשרות מכשירי סלולר וארנקים במרכזי קניות. על הכוונת, אמהות עם עגלות, כתבנו לענייני משטרה, לירן לוי, אתה מביא את הפרטים ואת הסרטונים. כן, אז אנחנו כבר מכירים את הנושא הזה של גניבות של טלפונים סלולריים. בעבר זה היה מכת מדינה, וגם היום זה עדיין נשאר מכת מדינה. בטח כשאנחנו מדברים על הגלקסי, מכשירי הגלקסי ומכשירי האייפון, שכל מכשיר כזה יכול להגיע ל-3, 4, 5 אלף שקל גם במקרים, תלוי באיזה סוג מכשיר מדובר. ובטח ובטח כאשר יש היום לא מעט חנויות סלולריות ברחבי הארץ. בתמונות שקיבלנו מהמשטרה אנחנו יכולים לראות כנופיה של 3 אנשים. כאן אנחנו רואים חנויות בקניון הגדול בפתח תקווה. שימי לב באיזה שיטה מתוחכמת הם באים וגונבים עגלות שאימהות משאירות. את רואה את האימא כאן בתמונה, משאירה רגע את העגלה בצד, הולכת, מסתכלת על הבגדים, הוא בא עם ערימה של בגדים, ככה מסווה את זה, לוקח מעגלה, אמרת ארנקים, זה בעיקר, צריך לומר, טלפונים סלולריים, לוקח, מסווה את זה, כאן אנחנו רואים את אזור האוכל, זה לא רק בחנויות, זה גם באזורי האוכל, זה בכל מקום שאפשר לגנוב בו, כמובן שגונבים בו, הנה, אנחנו רואים כאן בתמונה פשוט לקח את כל התיק. פשוט כן, פשוט לקח, נורא פשוט לעשות את זה, וצריך לומר, המשטרה עושה כאן באמת עבודה מאוד מאוד טובה. איפה זה בארץ? בפתח תקווה, זה בפתח תקווה, בקניון הגדול. המשטרה עושה כאן באמת עבודה מאוד מאוד טובה ברמה של לתפוס את האנשים האלה. היא תפסה כנופיה של 3, בואי נראה מה אמרו לנו במשטרה היום על התפיסה. הנה. מניתוח ראשוני של תצלומי וידאו זיהינו דמויות שחוזרות על עצמן. הבנו שמדובר ככל הנראה בתופעה רחבת היקף של כנופיה מאורגנת שפועלת באופן שיטתי במספר קניונים ברחבי הארץ. אמהות עם עגלות ילדים. לא להניח את הטלפון ולו לשנייה בסך הדעת, לא על שולחן, לא על הגג של העגלה. זה מתכון לגניבה וניצול של שבריר שנייה של סך דעת. ניתן לפנות לחברות הסלולר, לבקש לחסום את המכשיר על מעט שאי אפשר יהיה להשתמש בו, בעצם יהפוך להיות ברזל. וזה בעצם מתוך מדיניות מסוימת של מניעה מצבית, למנוע את התופעה הזאת של גניבות סלולר בעתיד. כן, אז חשוב להעביר מסר לצופים. המכשיר הזה, הברזל הזה, אפשר לחסום לא רק את השיחות, אלא את השימוש בו לחלוטין. אם חס וחלילה גנבו לכם את המכשיר הסלולרי, תתקשרו לחברת הסלולר, תדרשו שיחסמו את הברזל של המכשיר, ואז לא ניתן להשתמש במכשיר הזה בכלל. חברת הסלולר יכולה לחסום את השימוש במכשיר, לא משנה איזה סימקארד אתה שימי, המכשיר לא יפעל, וזה בהחלט דבר שעל כל גניבה כזאת צריך לגשת למשטרה ולדווח. המשטרה באמת עוזרת, והנה הדוגמאות. כן. זה באמת חשוב. לירן לוי, תודה רבה. תודה לך.